שלום לכם, אנחנו בערוץ 20 הפעם בנחלת בנימין בתל אביב. כמובן, כאן במדרחוב של תל אביב, החלטנו לעבור לעיר אחרת, למקום אחר, לדבר עם העם, נשאל עם אמיתי, לא דרך מתווכים ולא דרך פרשנים ולא דרך סוקרים. לעשות לנו את המשאל האמיתי מלב אל לב, מה האנשים, מה העם חושב היום, ויש לנו שני נושאים חשובים ומרכזיים שאיתם אנחנו רוצים לדבר עליהם, כמובן השלום של ביבי נתניהו עם האמירויות, השלום הזה שעכשיו הוא באמת יצא החוצה, מה העם חושב עליו, וגם על המצב הביטחוני הלא כך מזהיר שיש לנו בעזה, בעוטף עזה, על הבלונים, על ההתקפות, וכל מה שקורה כרגע, ברגע שמשרד הביטחון ובראשו גנץ, שר הביטחון, מנהל את המאבק הזה בעזה מול הטרור הלא פוסק הזה שנמצא בעוטף עזה. אנחנו כאן עכשיו מתחילים עם הראשון, שכמובן יעזור לנו לדרג את הציונים בכל נושא ונושא. שלום לך יקירי, מה שלומך? בסדר, ברוך השם, מה שלומכם? שמך בישראל? זאב. זאב מה? רייניץ. ואתה מה? אתה באת מאמריקה? במקור מאמריקה. עכשיו כבר בתל אביב? מירושלים. ירושלים? מדיטרויט לירושלים. באת לירושלים. אז מה אתה עושה בתל אביב? מטיילים עם המשפחה. ומה אתה עושה בחיים? אני שיווק, איש הייטק. יפה, זה המקצוע הכי טוב שיש בעולם היום. תשמע, לפני כמה ימים התבשרנו, שבאופן מפתיע, כי לא, אני לא ידעתי זה לפחות, שראש הממשלה שלנו סידר לנו שלום, ביחד בתיווך עם טראמפ ועוד כמה שכים שקשורים באמירויות. נכון. שלום בין האמירויות לבין ישראל, שהיא מדינה מוסלמית, ועד היום לא הייתנו, לפחות לא בצורה רשמית, בהסכם שלום, ומדברים גם שיהיה גם עם בחריין ועוד ועוד. תן לנו ציון לביבי נתניהו בין 1 ל-10, איזה ציון אתה נותן לו על הסכם השלום, מה מפתיע הזה? אני חושב שהציונים האמיתיים רק בהמשך יודיעו את עצמם. אני כרגע. חושב שכרגע זה מבחינת, אני הייתי נותן לו 8. 8, נכון, זה מפתיע. כן, מפתיע, די ומשמח. מפתיע, די מרשים. ומרשים. ודי משמח. משמח. אי אפשר להתווכח, הדבר הזה בכל זאת, אתה יודע, אומרים שהוא אולי אפילו גרע מהסיפוח, למרות שביבי טוען שלא, מה אתה חושב על זה? שוב, לגבי הסיפוח, עמדות פוליטיות ברורות, אני עדיין חושב, יש צעדים לכאן ולכאן, אבל דבר אחד אני יכול להגיד, כן. שזה שאם למדנו דבר אחד מכל תקופת הקורונה ועם כל ההפתעות החדשות האלו, זה שהקדוש ברוך הוא מנהל את העסק, ביבי נתניהו גם עושה את שלו, אנחנו צריכים לעשות את שלנו, אבל בסוף היום, הקדוש ברוך הוא מנהל את העסק כמו שהוא רוצה, ואנחנו ככה עושים כמיטב יכולתנו לעשות את מה שאנחנו... אז הקדוש ברוך הוא שלח לנו דרך ביבי שלום עם האמירויות, ואתה נותן איזה 8. בוא נעבור למחליף, לשר הביטחון, למר גנץ, שהוא שר הביטחון, והוא כרגע חי על הביטחון. אנחנו רוצים לשאול אותך, מה דעתך על הביטחון שכרגע קיים? כי יש עדיין טרור לא פשוט שבא מעזה, מחמאס כך אומרים, ויש בלונים, ואנחנו רוצים את הציון לבני גנץ על איך הוא מתפקד, איך הוא, לדעתך, איך הוא מנהל את הטרור בעזה כרגע. שוב, בין 1 ל-10. בין 1 ל-10, קצת קשה לי להגיד, מאוד קל לתת ציונים מתל אביב. כן, קצת פחות קל לתת מעוטף עזה. אני חושב שכרגע, 6 או 7. תחליט אתה, אני לא קובע. 6. 6 לבני גנץ על ניהול הטרור בעזה. זאת אומרת, אתה אומר שעדיין יש מה לעשות, כי זה עוד לא מושלם, כפי שאתה, לפי הציון שלך. אבל צריכים גם לגבות אותו, צריכים גם... גם אותו לגבות. צריך, בוב כללי, זאת אומרת, אי אפשר כל הזמן להתלונן. צריך קצת להיות חיובי. אנחנו לא מתלוננים, איפה אנחנו נמצאים בדירוג, איפה אנחנו... נכון. איפה אנחנו, מה מצבנו? תמיד יש מקום לשיפור, במיוחד לגבי ביטחון, ביטחון של העם, ביטחון של עוטף עזה במיוחד. תמיד יש מקום לשיפור, צריכים יד על הדופק כדי לוודא שהכל מסודר כמו שצריך. מה אתה אומר על המצב הפגרי עכשיו? אנחנו... מצב הרפואי. רפואי, כלכלי. מצב לא פשוט. הרבה אנשים סובלים, גם מבחינה רפואית, גם מבחינה כלכלית. אני, כמו שאמרתי, מאוד קל להתלונן ולהגיד, זה אשמת ביבי ואשמת גנץ ואשמת כל... אתה אומר שזה לא הדרך. הם צריכים להנהיג, אבל מצד אחד. מצד שני, כל אחד ואחד מאיתנו יכולים לעזור לזולת. יש אנשים בסביבה שלנו, צריכים לעזור, אם זה למצוא עבודה, אם זה לעזור מבחינה רפואית, נפשית. צריכים להיות חיובים. ככל שאנחנו גם לוקחים חלק במנהיגות הזו, באופן אישי ופרטי, אז זה...
המצב ישתפר. אז זאת אומרת, אתה לפי הדברים שלך, אתה לא הולך להפגנות בתל אביב, בבלפור. אני לא משתף בהפגנות. אתה לא מאמין בזה. אני לא, אני מכבד את העמדות של כל אחד, אבל זה לא עניין של מאמין. השאלה מה זה יעזור כרגע, השאלה מה צריכים לעשות מכל זה? זה לזרוק את ביבי, אז ידלנו גם על הבא. המגפה לא תעבור, המגפה לא תעבור. המגפה בעזרת השם גם יעבור, אני אומר. אבל הפתרון, אם זרקו את ביבי, זה לא אומר ש... זה לא יפתור את הבעיה של הקורונה, זה לא יפתור את הבעיה של הכלכלה. צריכים להתמודד ולהצליח עם מה שיש לנו, תמיד לשפר ו... להסתכל קדימה, אבל... לאחד ולא להפגין ולפרגן. גם להיות קצת יותר בשמחה, קצת יותר בחיוביות. אתה בשמחה, אני מבין. אני, ברוך השם, משפחה כזו נפלאה. תראה, זו משפחה מופלאה, אני רואה פה המון. מה זה, כמה ילדים יש לך? 6 ילדים. ונכון הרגע זה? 6 ילדים. 6 ילדים. ואתם בירושלים כולכם. בירושלים. כולם שמחים ואהובים. תשמע, אז אני מסכם את הציונים שלך, אחרי כל הנימוקים היפים שלך. כן. ביבי נתניהו 8 על ההסכם השלום עם האמירויות, וגנץ עם 6 על הטיפול בטרור בעזה. כן. יפה מאוד. אמרת זה ואת הכל בצורה יפה מאוד. תמיד צריך להישאר מקום, להשתפר ולהסתכל קדימה. אנחנו לא מושלמים, אין אדם מושלם חוץ מהבורא, כמו שאמרת. תודה רבה לך, יש פה עוד אדם שרוצה לדבר, אנחנו נקרא לו גם תודה רבה לך, זה מעומק הלב, דש למשפחה המופלאה שלך. 6 ילדים אדירים, מקסימים ומופלאים, אני רואה אותם מכאן, מאחל להם בריאות ואושר, וזיווגים טובים. אמן. אמן ואמן. תודה רבה לך, תודה רבה לך, יקירי. עכשיו אנחנו רוצים להמשיך עם השאלות, גם על השלום וגם על הביטחון. יש לנו כאן כבר איש יקר חדש שעבר כאן בסביבה. שלום לך, יקירי, שמך בישראל. ברוך יעקב. יעקב, מה אתה עושה בחיים, יעקב? עובד כמשגיח כשרות. או, איך אני אוהב אנשים כמוך, אני צריך כשרות. תשמע, זה דבר נפלא. אתה מהדרין או רק רבנות? רגיל, רגיל. רגיל, כן. אז אתה מקפיד קלות, לא לנדה. בדיוק, כן. איפה אתה גר? בת ים. בת ים. ואיך אתה בא פה כדי, יש לך מסעדה שאתה אחראי פה? כן. שמע, אנחנו מתעסקים פה בשני נושאים מאוד עיקריים עכשיו. אנחנו רוצים לעזוב את הסוקרים ולעזוב את המתווכים ולעזוב את הפרשנים. לשאול את העם אחד אחד מלב אל לב מה דעתו על שני נושאים מאוד מרכזיים שאנחנו מדברים עליהם היום. קודם כל זה ההסכם המפתיע שהתבשרנו עליו רק לפני כמה ימים או יומיים, שביבי ויחד עם הנשיא טראמפ והשייך של המהרויות הסכים והצליחו ככה בשקט בשקט לסדר לנו שלום עם מדינה מוסלמית שעד היום לא היה קשר רסמי איתה, ויש לנו היום קשר של שלום שכנראה יהיה הביאו טיסות ישירות לדובאי. כן. וזה דבר משמח. איזה ציון אתה נותן לביבי נתניהו ראש הממשלה בין 1-10 על ההסכם הזה? 10, יפה מאוד. וזה כמובן כי אתה שמח על השלום המפתיע והחשוב הזה. נכון, אמת. יפה, אז אין מה להוסיף, 10, אני לא, הנימוק הוא בעצם השמחה של השלום, אני לא אוסיף איזה מילה, אבל במקביל יש גם את העניין של הטרור בעזה, אנחנו יודעים שיש פה התקפות לא פשוטות, כרגע יש בלונים, בלונת עבירה, מסוכנים, וגנץ מנהל את הטרור הזה, כי הוא בשר הביטחון, איזה ציון אתה נותן לגנץ? בין 1-10. שאלה קשה, אמת. בכל זאת, גם הוא מנהל פה משהו. יש פה משרד הביטחון שצריך לעצור את הבלונים האלה ואת ההתקפות, והיה גם עכשיו על סדרות, איש אחד בן 58 נפצע משרידים. אצל עוד תלע, אולי נגיד 7. וזאת מדוע? כן, אומר, כי סוף סוף מטפל בזה ולא מצליח לעצור את זה לגמרי. הייתי נותן לו 10, אם זה היה נעצר לגמרי על ידו. אבל זה לא מצליח לגמרי, אה? כן, אז לכן אני לא יכול לתת את ה-10 בגלל זה. הבנתי. אבל אתה איש ככה לארג' כזה, אתה רוצה לתת תמיד, אתה שואף ל-10, רק שלא תמיד אתה מצליח. אבל אתה רואה בעין טובה את המצב. כן. אתה לא הולך להפגנות בבלפור. לא, אין לי לא זמן ולא... לא סבלנות ולא זמן לדברים האלה. איך אתה חושב על תפקוד המשל בפק ללי בתקופה הנוכחית הלא פשוטה הזו? אז אני חושב שביבי באמת מנסה, עושה באמת ככל שביכולתו בשביל העם ושר האוצר גם כן, איך קוראים לו? ישראל כץ. כץ, בהחלט. אז אני באמת, איך שאני רואה שבאמת עושים מאמצים, כמובן צריך גם אפשרויות כלכליות כמובן, אבל מה שאני רואה שבאמת הם עושים מאמצים גדולים בשביל לכן לשפר שיהיה טוב אלא מבחינה כלכלית בתקופה הזאת של הקורונה, לפחות שהרבה נפגעו, אמנם שעדיין האולמות, על דיבי באמת עם האולמות, שאכן נפגעו, הם מפסידים הרבה אירועים, צריכים לשלם הרבה כספים, אז ליבי ממש נקרא בצער איתם ביחד גם כן. אבל אני מאמין שהממשלה, זאת אומרת, מצידה, גם ביבי וגם קץ, היו רוצים מאוד לפתוח את זה, אבל פשוט מה לעשות, הם דואגים גם להם, שלא תמשיך להיות ההדבקה גם כן, אתה מבין?
אז זה מה שמונע מהם בעיקר, לא משהו אחר. אז הם משתדלים, המצב הפשוט, עולמי, ומה שיש זה הכי טוב שיש, אתה אומר כרגע, שאפשר לעשות מהקיים. מה שהם יכולים, כן, גם הם צריכים לפי, אני חושב שלפי האפשרות, הם עושים את המקסימום לפי האפשרות, אפילו מעל האפשרות אני רואה את זה. יפה מאוד, יפה מאוד. כמה ילדים יש לך בחיים? שתיים, השם ישמור אותם. השם ישמור אותם, ואתה אומר שאתה גר בבת ים? בת ים. ואיך אתה עם הקורונה, איך זה נגע בך, איך זה השפיע עליך? אני משתדל לשמור על ההנחיות, לשמור על המרחקים, מה שצריך ללכת תמיד עם המסכה, לא להיות במקומות של התקהלויות, ועכשיו מפה באמת אני אומר, קורה באמת להתקהלויות, לא ברור לי איך החל מטרים היה להיות בהפגנות, שיש ככה התקהלויות, שזה נגד ההנחיות, זה משהו שלא הכי ברור לי כרגע. זאת אומרת, הופעות אין, אבל הפגנות יש. כן, זה משהו שלא ברור לי. טוב, כנראה שתראה שמה בחברה הדמוקרטית שלנו צריך, אפשר להפגין, זה אפילו מבורך, כי זה חלק מהמשטר שלנו. אין בעיה, נכון. משטר שלנו. חברה דמוקרטית אפשר להפגין, אבל לפי הנחיות שעשו את זה. מי שחושב באמת שהדרך להפגין זה להשפיע, אז בסדר, שהפגין, אין לי מניע, אני אישית לא מונע ממישהו לעשות את זה. אבל אתה עצמך לא הולך לשם. אין לי לא זמן, לא סבלנות לדברים האלה. יפה. טוב, יקירי, אז אנחנו מסכמים את התשובות שלך, 10 לביבי נתניהו על הסכם השלום המדהים שלו עם האמירויות, ו7 לגנץ על הטיפול שלו בנושא של הטרור בעזה עם כל הבלונים וכולי. כן. בוא, הנה, תגיע תורך, בוא. יש לנו זמן להיות אחד, דומה ברסמות. אז בואי, עד קודם, נגיע גם אליך. יש פה הרבה אנשים רוצים לדבר. אני מודה לך מאוד מקרב. תודה, תודה, תודה רבה לך. אמרת דברים יפים. תודה רבה. בואי לפה, הגיע תורך. גם יגיע תורך, אני יכול לדבר איתך על הכל. הנה, יש לנו עוד אורחת. מה שלומך? בסדר, שמך. שירז. שירז, ומה, בתל אביב? גרה תל אביבית? לא, אני גרה ביוקנעם, והגעתי עם אחותי לחופשה. וואו, ומה, בת כמה את? בת 18. עכשיו אחרי לימודים, לפני צבא? כן, האמת אני עושה שנת שירות. אתה אמרת שתתחיל להצביע כבר בבחירות הבאות, אם יהיו בקרוב. כן, נקווה שלא יהיו, אבל שלא יהיו. אם יהיו, אז נצביע. אנחנו, יש פה שני נושאים מוקדים, אנחנו רוצים לתת ציונים, לא דרך סוקרים, גם לביבי, על ההפתעה שהוא הפתיע אותו לפני כמה ימים, והביא את הסכם השלום עם האמירויות. לתת לו ציון בין 1-10 לגבי השלום הזה, מה דעתך? האמת היא, בעיניי כל הסכם שלום שאנחנו עושים הוא מבורך. יש עלויות, יש, כמו שיש זכויות גם יש חובות, אז יש את הצדדים הפחות טובים בהסכם. שהם? בעיניי אני חושבת שזה יכול לעלות לנו ברמה ביטחונית מכל מיני צדדים. אנחנו, היה לנו קשר עם איחוד האמירויות כבר המון המון שנים. אבל עכשיו זה רשמי. עכשיו אפשר לטוס לשם. עכשיו זה רשמי. יש טיסות לדובאי עוד מעט. כן, רוצה שם לטוס ביחד? אני אשתה את אשתי, מרשה לי. אני חושב שבדרך כלל לא, אמרתי שלא טס. תביא גם אותה, אשתך באמת. אפשר לדבר איתך על הנושא של נחל האסי? כן, נכון, נכון, נכון. יש פה חבר'ה חברים. רגע, אז מה הציון של ביבי בין 1-10? בעיניי 7. 7? כן. כי למה? כי זה גורע מהסיפוח? אני לא, אני אין לי דעה רשמית בנושא של הסיפוח. אני חושבת שזה נושא עם המון מורכביות וצריך להבין אותו לעומק בשביל להגיד אם בעד או נגד. מה שכן, אני יודעת שיש אנשים במדינה מקהל הבוחרים שלו שהצביעו לו כי זה חלק מהדברים שהבטיח להם. וברגע שאתה לא עומד במילה שלך זה קצת... לא, אבל רואה שזה על הפרק כרגע זה... ידחה להמשך. כרגע אנחנו מתעסקים בשלום הזה, אולי גם יהיו עוד שלום עם בחריין ועוד מדינות מוסלמיות שלא היינו איתם בהסכם שלום, לפחות לא רשמי. אז 7 לביבי. בוא נעבור למצב הביטחוני, שאתה מצב של עזה. אפשר לדבר על הנושא של נחל האסי? תכף נגיע לזה, אחרי שתסיים את הביטחוני. אני רוצה מילה קטנה לבני גנץ, על איך לתך הוא מנהל את המשבר הביטחוני שיש לנו בעזה, בין 1-10. אני חושבת, אני פחות שומעת את הקול שלו. אני כן רואה שיש תקיפות בעזה ומגיבים להם על עברות של השדות השלמים שנהרסים בנגב שלנו. אני חושבת שצריך להתקיף באופן חזק, פעם, בצורה חד משמעית פעם אחת, אוקיי. כדי שזה יימנע באמת עשרות דונמים בשטחים שלנו נשרפים, אנשים שם חיים תחת... אז מה הציון כרגע לתעתך עם כל המצב? כי זה לא פסק לגמרי? הוא כן תוקף בעזה, אבל לא בצורה חד משמעית כמו שהייתי רוצה, אז 5. 5 לבני גנץ? אני בכלל בעד בנט, אני חייבת להגיד לך. בנט לא, הוא לא במשאל היום. אבל אנחנו נשאל אותו שאולי בימים הקרובים, אז בני גנץ 5 על הטיפול בטרור בעזה, עם בלונים ובכלל. יפה, שתי תשובות. עכשיו מה רצית לדבר? מה רצית לומר? על נחל האסי, בניר דוד. בבקשה. לדבר כזה, לספר רק על הנושא, נעשה הקדמה. נעשה שתי דקות, כי זה לא הנושא שלנו, אבל אני נותן לך להגיד כמה מילים על זה. תודה רבה. זה פרומו וזהו. אוקיי, אז נחל האסי הוא בעצם נחל שמצוי בעמק המעיינות, תחת השטחים של קיבוץ ניר דוד. שנים, לפני 10 שנים היה מותר כבר להיכנס לנחל, כל אחד יכל להיכנס דרך השער של הקיבוץ, והקיבוץ בשנים האחרונות החליט לחסום את הגישה לנחל, ולא לתת לאף אחד להיכנס. עכשיו בעצם זה עבירה על החוק,
כי יש חוק המים, והחוק המים אומר שלכל אחד מאיתנו, לא רק לבית שענים, כמו שמנסים להפוך את זה, לכל אחד מאיתנו, גם לאנשים משפרם לצורך העניין, יש את הזכות להיכנס לנחל. והם עוברים על החוק בעצם, בזה שהם סוגרים. עכשיו, בימים האחרונים, וזה משהו שלא הרבה יודעים, הקיבוץ שכרה חברה של אנשים, ובתקשורת יש להם המון קשרים שם, שיראו להם בעצם, שינסו להפוך את המאבק הזה לימין נגד שמאל, לבית שענים מול הקיבוצניקים. ואני, גילוי נאות עליי, אמא שלי אשכנזיה, באה מהקיבוצים, אבא שלי, סבא וסבתא שלי באו מעיראק וקורדיסטן. בפה מלא אני אומרת, זה לא עניין של קיבוצניקים מול מזרחים, זה לא עניין של קיבוץ מול פריפריה, זה עניין של יש חוק במדינה הזאת, ולא משנה כמה ינסו להפוך את המאבק הזה לימין נגד שמאל, זה לא קשור, יש חוק, ומה לעשות, הקיבוץ לא עומד בו. אז אני ממש מקווה שהקיבוץ, ככל שהמחאה תמשיך ותתעורר, יבינו okay. שהאלימות שהמפגינים, כנגד המפגינים כלפי, הם מפגינים הרבה יותר אלימות, מפנשרים ממש צמיגים של מכוניות ומקים אנשים בכניסה לשער. אני מקווה שהם יבינו שזה לא הדרך, כמו שהם אומרים יפה מאוד לצד השני, ושפשוט יש חוק במדינה הזאת, ואי אפשר לעבור עליו, וחבל שקיבוץ נרדבים. אז בואי נפגש כמה ימים במים של בנחל אסי, נוכל לשחות אני שם. אני מקווה. זה יותר חם מתל אביב, אבל לפחות יש נחל. אני מקווה. אמרות השאלה, ראית, הוא אמר, תשרפו את הקיבוץ, חס ושלום. ממש לא, אלימות זה לא הדרך. אנחנו לא נגד אלימות, אנחנו נגד אלימות. באמת, אלימות זה לא הדרך משני הצדדים. טוב, אנחנו מודים לך בעמק, תודה לכל מי שמפגין. יש לנו עוד אחד, עוד זמן, עוד אחד? לא, היא כבר, היא אמרה את זה נורא יפה. אני אגיד לכם מה היא אמרה, אם אתם שכח, אני אזכיר לכם. היא נתנה לביבי נתניהו 7 על הסכם השלום, כי עדיין היא אמרה שהוא עוד לא מושלם, יש עוד עבודה. ונתנה לבני גנץ, שר ביטחון, 5 על הטיפול בטרור בעזה. נכון. אני חושבת שיש דברים חשובים לטפל בהם בנוסף לצד הביטחוני, בעיקר עכשיו זה עניין של הפרנסה. הוציאו תקנות שהן חסרות היגיון בעיניי, מסעדה גדולה ומסעדה קטנה, מותר להם להכניס את אותה כמות של סועדים. אנחנו הגענו לתל אביב, אנשים פה מאוד ממושמעים, כולם עם מסכות. המסעדות מפוצצות, אין פה, אין קורונה בעולם, אני מסתכל פה, כאילו אני כמו ביום רגיל לפני שנתיים. אני מקווה שלאט לאט נמשיך לחזור לשגרה, והכלכלה תחזור למה שהיא הייתה, אני ממש מקווה. מה הורים שלך עושים בחיים? אמא שלי מורה לחינוך מיוחד, ואבא שלי עוסק בשיווק. אז לא נפגע מטה לחמם. לא, תודה, ברוך השם, תודה לאלו. אבל כן, צריך לדעת גם לתרום למי שאין, להסתכל בסביבה שלנו. זה משהו פשוט שכל אחד מאיתנו יכול לעשות. לנו יש בסביבה שלנו בניין עם שכנים, לראות אם למישהו חסר מישהו, משהו בקבוצות הפייסבוק העירוניות, אם מישהו מבקש, תמיד להתרם. כי באמת יש צדדים שנפגעו מאוד, ויש צדדים שבכלל לא. את צודקת 100%, אני מודה לך שהיית איתנו. אני מודה לך, תודה רבה. 7 לביבי, 5 לגנץ, זה מה שיש כרגע. ושחררו את נחל האסי. וכן, ונחזור עוד מעט מיד אחרי הפרסומות לעוד הרבה שאלות וציונים. בסוף נעשה שקלול של הכל, נגיד לכם מה התוצאה הסופית, מי זכה ובכמה כל אחד, אבל זה רק בסוף התוכנית. בינתיים פרסומות, מיד חוזרים לעוד משאל עם, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו, ערוץ 20, כאן בנחלת בנימין, במדרחוב בתל אביב. אנחנו משנים פה את המיקומים כדי לדבר עם העם, משאל עם אמיתי ישירות, לא דרך מתווכים. יש לנו היום שני נושאים מרכזיים. אחד, כמובן, נושא השלום, שפתנו לשמוע לפני כמה ימים כולנו, שביבי בישר לנו אותו ממש לא מזמן, שיש לנו הסכם שלום ממש אוטוטו עם האמירויות, ויהיו טיסות לאבו דאבי ישירות. ויש כאן מדבר על הטרור בעזה, שבכל זאת משרד הביטחון, ובראשו בני גנץ, שר הביטחון, איך אנחנו מנהלים את המשבר הזה עם הבלונים והטרור שיש בעזה שעדיין לא נפסק, אבל נתחיל אחד-אחד, שלום לך, יקרים, מה שלומך? בסדר גמור. שמך בישראל. יניב. יניב. ואתה, פה עם אשתך, תכף גם נגיע אליה, אנחנו פה ציונים, מה לעשות, זה יום הציונים, לא ציונים, יותר כזה משאל עם ישירות, אנחנו נמאס לנו שמתווכים מסבירים לנו מה אנשים חושבים. אז אנחנו רוצים לדבר עכשיו על ביבי נתניהו בנושא של השלום. אני, או לפחות אני, אולי אחרים גם הופתעו בדבר הזה שיצא פתאום ככה בן רגע שיש הסכם שלום אוטוטו, שכבר קורה, עם האמירויות, נוכל לטוס לאבו דאבי ישירות כאן מישראל, דרך סעודיה, וזה אוטוטו קורה. תן לי ציון על השלום הזה שאתה שומע עליו, בין 1-10. אחד. רק אחד? אחד. למה, אתה נגד השלום, אתה בעד מלחמה? לא, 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 ממש לא. אני, מבחינת זה שצריך את השלום איתם, וזה מבורך, זה 10. אבל מבחינת העיתוי, ואיך שהם באו עם תנאי ובעצם ויתור מהצד שלנו, זה כניעה. על מה היה ויתור? בעצם, אני לא באמת מאמין שהסיפוח היה קורה, כי אנחנו, מבחינה פוליטית, זה לא היה קורה. אבל זה שהם באו ושמו את זה כתנאי,
בזמן שלשני הצדדים יש אינטרס לשלום, וכנראה זה היה קורה מאליו גם ככה. תראה, אומרים שיש לך שתי ציפורים על העץ, עדיף ציפור אחת ביד. אני חושב שזה היה קורה מאליו גם ככה. כן, אבל יש להם, יש גם בחרין בדרך, ושומעים הרבה מדינות מסוימות. אני חושב שכל המדינות האלה, כמובן מאליו, יבואו ויצטרפו, כי הם רוצות. אבל בצורה רסמית, תראה מה זה עושה בעולם, מה זה עושה לאיראן, מה זה עושה לפלסטינאים, פתאום מורים ש... זה מצוין, השלום עצמו מעולה. אבל זאת השאלה, אז זה הציון, לא אמרנו ביבי איך הוא בקורונה. כן, אבל זה בא בתמורה לוויתור. איך אני מדבר על זה? זה בא בתמורה לוויתור. ואתה אומר שזה אחד בגלל הוויתור. אני לא חושב, אגב, שבהכרח היה צריך לבצע סיפוח, אבל לא חושב שהיה צריך להציב תנאי בכלל. אם להם יש רצון להסכם, לנו יש רצון להסכם. למה? ישר, לחתום. כן, למה צריך תנאים? ואיך, אבל אולי גם טראמפ יש פה חלק בדבר הזה, וחשוב הקשרים איתו? בהחלט, אני חושב שטראמפ הוא זה שיזם את זה. אני חושב שהוא זה שגרם לזה, מתוך המקום של הבחירות. יש פה גם אינטרס מול ארצות הברית אולי, כדי להסביע את רצונם. שזה גם חשוב לנו איפשהו בחיים. נכון, נכון, בגדול כן. אבל יכול להיות שטראמפ עוד מספר חודשים כבר לא יהיה איתנו. ואם לא? ואם לא, מצבנו לא יהיה טוב. טוב, אחד, בוא נעבור לנושא הבא, תכף נגיע לאשתך. הנושא הטרור, נושא הטרור. יש טרור בעזה, ובני גנץ הוא שר ביטחון, מה לעשות? עליו אני כרגע נותן את הציון בין 1 ל-10, הוא צריך לנהל את המשבר הזה שיש בעזה. איזה ציון אתה נותן לו בין 1 ל-10? עם כל הבלוני התבורה שבאים אלינו. אני חושב שהסיבה שאני לא נותן אחת, זה פשוט כי היה קצת יותר תגובה פעמים קודמות, יותר הגיבו בתקיפות על בלון התבערה, שזה משהו שלא עשו עד היום, וצריך להתייחס לזה כמו תקיפה, כי הם תוקפים אותנו. אז כמה? שתיים. וגם, אתה משתפר, אני אגיע עוד שאלה, זה יהיה 3. אתה לארג', אתה מניח להיות לארג'. אז 2 לבני גנץ, כי אתה אומר שיש משהו, אבל לא מספיק, רחוק מהמספיק, אפשר להגיד. ואחד לביבי עליה שלום. אגב, הם לוקחים אותנו כשבועים במצב הזה. בעצם הם רוצים כסף מקטר, ואנחנו בעצם כלי משחק כאן, ואסור לנו להסכים למצב הזה. יפה. אני מבין שבשביל אותך משהו נפלא לי בנט אותנו 2000. אני אוהב את הגישה שלו בכמה דברים, אבל הוא לא... הבנתי. אוקיי. 100%. בוא נדבר עם אשתך, היא אולי תהיה לנו, תתן אור יותר גדול לביבי. אנחנו מדברים על השלום. איך קוראים לך? נועה. יש לכם ילדים, משהו? 3 ילדים. ממש, ככה, בתל אביב, גרים, 3 ילדים. ביבנה. אתם ביבנה? יבנה. יבנה. אז מה אתם עושים פה היום? חופש. כל הכבוד. אנחנו בחופש בלי הילדים. יש! ואיך קוראים לך? נועה. נועה, תקשיבי, יש לנו כך שאלה נורא פשוטה. בין 1 ל-10 לביבי, יש פה הסכם, יש הסכם. רסמי, לא רסמי, היה, בדי, אולי ידעו, שמו. בכל זאת עכשיו, אנחנו עוד כמה חודשים נטוס לאבו דאבי, יש שלום איתם, זה לא היה עד היום. ציון בין 1 ל-10 על הדבר הזה. אני הייתי נותן 8 דווקא, זה נחמד. יפה, אני חושב שיש ויכוח ביניכם. יש פה 7 ביניכם. בתוך המשפחה, 7 נקודות. זה ויכוח משפחתי. כן, למה 8? אני חושבת ששלום זה נחמד, זה צעד יפה שהוא עשה, כל הכבוד. אני בעד שלום בכל המישורים. אז צריך לברך על זה. אבל אני חושבת, כן, אני חושבת שזה... אבל, מה אבל? אבל זה שזה כזה קצת התחמקות ללכת לקבל ציון 10 במשהו כדי לא להתמודד עם מה שקורה כאן במדינה. ומה קורה? מה קורה? יש הפגנות, יש המון המון דברים שקורים במדינה. מטפלות מתעללות, הם מלא מלא דברים שצריך לטפל בהם, שאני רואה ש... טוב, אבל זה לא במקום, הוא לא אמר שזה לא במקום. זה קצת במקום, צריך להשקיע את האנרגיה במשהו, ויש כאן כל כך הרבה הפגנות במדינה, כל כך הרבה דברים שצריכים לשנות, כל כך הרבה מובטלים, כל כך הרבה... דברים שצריך לטפל בהם, אני לא חושבת שזה הדבר הראשון עכשיו שצריך לשים עליו דגש, למרות שזה אחלה ונחמד. נכון, וזה שזה הדבר הזה הוא גלובלי, שיש פה איזה נגיף עולמי, שהמכות שלו קשות בכל מדינה, אנחנו רואים את זה בכל ארץ וארץ, זה נופל עלינו. כולם בעצם תחת הברוך הזה, זה לא, זה עדיין לא שם אותך באיזה מקום שאולי, בסדר, עושים את המיטב, אבל יש דברים שהם בכל זאת לא הכל בידינו. לא הכל בידינו, אבל אתה דווקא בגלל שזה גלובלי, אתה יכול לראות איך כל מדינה מטפלת בזה, אתה רואה איך ניו זילנד, בחורה... ראיתי אתמול מכה קשה של מיתון במדינות, אצלנו גם מאוד קשה, שלא תבינו נכון, אבל איכשהו דווקא אנחנו מקום טוב באמצע, יש מדינות... מה זה מקום טוב באמצע? יש מיליון מובטלים, איזה מקום טוב... אין טיפול, היה סגר של 3 חודשים. ראיתי את הדוח, ראיתי שבבריטניה, פריז, הרבה יותר, לפי הדוח הזה, הרבה יותר קשה. בניו זילנד, אוסטרליה, הרבה פחות. לא חושב, לא, יש שם ליטה, היחידה שעברנו זה ליטה. כן? כן. מה לכם באמת? לא יודעת מה קורה בליטה, בניו זילנד. גם אני יודעת, אבל מסתבר שבתמיד הכי טוב במצב של המיתון. תראה, אני יודעת שסגרו אותי 3 חודשים בבית, שרוב העצמאים סביבי איבדו את העסקים שלהם, שיש המון מובטלים. חמור מאוד. המשיכו הטיסות, לא סגרו באמת, ועכשיו חזרנו לאותו דבר, אז כאילו בשביל מה היה הסגר הזה?
שאלה טובה. אני חושב שהרבה לא יודעים איך לטפל בו ואיך לפעול, כי זה נעלם גם בידי הפרופסורים והפרויקטורים. אף אחד אין לו את התשובה המוחלטת. בואו נעבור לטרור. יש טרור בעזה כבר הרבה זמן, בעיות עבירה. בני גנץ, שר הביטחון, תני לו ציון בין 1 ל-10 על הדבר הזה. אני לא יודעת לתת לו ציון, האמת. אין לי מושג, זה טרור של כל כך הרבה זמן. אני אישית בעד שלום, בעד... אבל בכל זאת, יש אנשים סובלים, משהו... האמת שאני גם חושבת שזה לא כל כך מורגש ביום-יום. הנה, אנחנו כאן בתל אביב, מטיילים. כן, אבל בעוטף עזה זה מאוד מורגש. בדיוק, אני מרגישה שיש הפרדה מאוד מאוד גדולה. כאילו, זה משהו שצריך להיות הרבה יותר במודעות. את רואה את המסך, את רואה את הטלוויזיה, רואה את האנשים שם שמתלוננים, ורואים שדות נשרפים, והיום, לפני יומיים נשרף מישהו, או קיבל רסיס של... של איזה בן 58 בסדרות, הוא בכל זאת נפצע קלות, אמנם לא קרה לו, הוא לא נהרג, אבל יש עדיין איזו בעיה שלא נפטרה. יש בעיה גדולה מאוד, אני אומרת... אז ציון, 1 ל-10, אני חייב ציון. מה, על הטיפול בבעיה? כן, משבר הטרור. איך הוא מטפל במשבר של הטרור? אני לא יודעת לענות, באמת שאני לא יודעת לענות את זה. מספר, משהו, תציעו אותנו, תשאי אותנו. אני פשוט לא יודעת מה הפתרון לזה, אז קשה לי לתת... את לא צריכה לדעת, אם היית יודעת, את היית בני גנץ. מה אתה אומר? אני חושב שזה בדיוק העניין, שזה אפילו לא עניין של... הוא אמר שתיים. לא, אבל זה... את רוצה גם שתיים? זה אפילו לא עניין של... לא תריבו. זה לא עניין של מספרים, זה עניין של שמו את זה מתחת לשטיח, וכל הזמן ממשיכים להשאיר את זה מתחת לשטיח, ואף אחד לא חושב קדימה איך אנחנו פותרים את זה, חוץ מלשים גדרות בכל מקום ומצלמות ו... אוקיי, אני מסכים איתך, ושם המשחק שאני חייב מספר, אז אני אקח את זה שתיים שאתם תהיו כזוגים. נלך על 5, נלך על 5, כן, תרימי קצת, תרימי לו קצת, תוריד מדי, תבינו, בני גנץ הפקיע היום. אז בסדר, אז 5 שלך לבני, ו2 שלך לבני, 1 לך לביבי, אבל היא נותנת 8. שבע? לביבי זה הפתעה שאני נותן 8. אבל אף אחד לא נספר, לא נספר, לא נספר. זה בינינו, אף אחד לא יודע. זה אגב בטלוויזיה עוד כמה. אני בעד יאיר לפיד, אגב. כן? טוב, הוא לא כרגע בזה שלנו, אבל מחר נבוא לפה אולי עם יאיר לפיד, שאת תחשבו איך הוא כראש האופוזיציה, אם אני חושבת ממנו. אתה גם בעד יאיר לפיד? בגדול כן. למה? וואו, שאלה קשה. אני רוצה להתחבר אליכם, אני רוצה להבין, אולי תשכנעו אותי. תראה, אני חושב, קודם כל, שגם הוא צריך קצת להשתפר בלהציע פתרונות, ופרקטים מאוד מאוד קליטים ופשוטים, לא פתרונות ארוכים כאלה של כנראה שלא נקלטים אצל העם, אבל אני חושב שלפחות הוא... הבעיה הגדולה בצד השני, מי שעומד מול יאיר לפיד, זה בסטטוס קוו, שהם מעדיפים להשאיר את הסטטוס קוו. לא חושבים, אתה לא רואה הרגשה שמישהו חושב על פתרונות. אני חושב שלגמרי הגיע הזמן למישהו שינסה למצוא פתרונות, שינסה, כן, לפעול למען העם, ואני כן מרגיש את זה לפחות מהצד שלו, שהוא מנסה לחשוב על פתרונות. אז אנחנו מבטיחים בלי נדר לבוא לפה עם שאלות גם על גבי האופוזיציה, על בנט ועל יאיר, ונבוא עם ציונים לשם גם. אני רק אוסיף שאני חושבת שכל המאבק הזה, לא ביבי, כן, זה לא צריך להיות שם בכלל, זה צריך להיות איך פותרים ואיך חוזרים למדינת ישראל. אני מסכים, בזה אנחנו מסכים לחתונים. אנחנו עם אחד בלב אחד, וזה משהו חשוב, מי ימאמו, עיקר שיהיה טוב, אכפת לנו למה טוב, אם זה בא מהברז הזה או מהברז הזה. נכון. לא עניין של אגו ולא עניין של ג'ובים, עניין של להתחבר לאוכלוסייה ולא לפלג. ולא ל... אוקיי, אז אנחנו באמת, אבל דבר אחד סיכמנו, שיש לנו 8 לביבי ו1 לביבי, ויש לנו 2 לגנץ ו5 לגנץ. אשתך יותר אופטימית, יותר לארג'ית, אתה קצת יותר קמצן. הרבה יותר, הרבה יותר. גם בהוצאות הכספיות זה ככה? כן, בטח, בטח. אתה יותר שומר, והיא אומרת, יאללה, תפזר, אל תהיה כזה, אל תקפוץ את ידך. כן. יפה מאוד. אנחנו רוצים עכשיו לקרוא עוד אנשים, לשמוע אותם, דעתם, אני נהנה מאוד לדבר איתכם. תודה רבה. כן. מה אתה עושה? מה אנחנו עושים בחיים? מה משלוח יד? אני עובד בבנק, מנתח מערכות. ואשתך? ואני עצמאית, אני עוסקת בגיוס להייטק וייעוץ קריירה. וואו. וכיף לי ממש. איזה כיף לך. ואחר גם כיף בבנק? כן, כן. ברוך השם. כן. לוקחים הרבה הלוואות עכשיו, אה? באים אנשים לבקש הלוואות. תראה, אני לא עובד בסניפים, אני עובד במטה, אבל כן, בהחלט זה... יש ברוך, כולם אומרים לך, תעשה לי טובה, עוד 50,000 שקל, עוד 40,000 שקל, תציע. טוב, תודה רבה לך, יקירי. תודה רבה לך, איזה כיף לדבר איתכם, אנחנו עונג גדול, גדול. שיהיה טוב, אנחנו רק רוצים שיהיה טוב. תודה רבה. טוב, יש לנו עכשיו עוד זמן לעוד איזה מישהו קטן, בוא אלינו, לעוד איזה שאלה, נספיק עוד איזה משהו לפני הפרסמות. שלום לך, יקירי, מה שלומך ואיך קוראים לך בישראל? אני רז טייב. רז טייב. כן, אני גדלתי עליך. אופי, גדלת טוב, אתה גדלת, נראה בריא לגמרי.
תודה. בן כמה אתה? אני בן 32, אני גר פה עכשיו, על הרחוב הזה. במקור גדלתי בדימונה. ומה אתה עושה בחיים? אני מחנך בתיכון, הזדמנות שנייה. איזה יופי. בהרצליה, תודה. איזה מקצוע אתה מחנך? היסטוריה, אני מלמד היסטוריה, זה חשוב. אתה טוב בהיסטוריה. אני מנסה, משתדל להיות טוב, אני אוהב מאוד, בוא נגיד ככה. פה היסטוריה, קרה משהו היסטורי עכשיו, שאנחנו רוצים לתת לו ציון. כי אנחנו מתעסקים בהסכם השלום עם האמירויות, שראש הממשלה הפתיע אותנו ואמר שתחת לפני השטח כבר הרבה זמן היו שיחות, והנה אפשר כבר אוטוטו לטוס לאבו דאבי, ויש משהו רסמי, ממש, שלום, בין האמירויות, ואולי יהיה גם עם בחריין ועוד מדינות. אנחנו רוצים את הציון לביבי על הנושא הזה, בין 1 ל-10, מה הציון שאתה נותן לו? קודם כל אני אגיד שבא לי באמת לטוס לאבו דאבי או דובאי, זה נראה לי חלום להיות שם. אני נותן ציון גבוה, ואני אגיד גם שאני... כן, תנמק אותו. בדיוק, אני אגיד שזה ציון גבוה, וגם אני חושב שזה הסכם שלום הוא תמיד מבורך. אני שמאלני, אין לי בעיה להגיד, אני מזוהה מהשמאל המזרחי, ומצד שני, אני גם חושב שהוא עדיין צריך לעמוד למשפט, ואני עדיין... כן, אנחנו לא מדברים על המשפט שלו, מדברים על התיקים שלו, דיברנו על השלום שלו. השלום זה אחלה. כמה? מה? כמה? בין 1 ל-10 ציון לביבי. 9. 9. יפה. והסברת, נימקת, אני מבסוט. עכשיו מדברים על הטרור בעזה שלא נפסק, ויש פה משבר כבר הרבה שנים, וכרגע בני גנץ, השר בטחון, מנהל אותו. אנחנו רוצים לתת ציון לבני בין 1 ל-10 על איך הוא מנהל את המשבר הזה, את הטרור בעזה. שאלה טובה, אני פחות מעורה בעניין הזה, אני מודה. אתה שומע בטח שיש עדיין בנות עברה, ונשרפים לנו שדות. צריך לטפל בזה. אני לא חושב שטיפול בזה הוא בהכרח טיפול שהוא צבאי. בעיניי חייב לבוא טיפול שהוא גם מדיני. במקביל לטיפול הצבאי. כן. כאילו, אז בכל זאת אנחנו צריכים ציון. כאילו, לעשות רק צעדים שהם צבאיים ובלי הידברות, בסוף אף אחד לא יזוז מהאדמה הזאת, לא אנחנו ולא העם השני. ציון נמוך. כמה בערך? 5. אז 5 לבני על שר הביטחון, על הניהול שלו. כן, בלי לדבר על דברים אחרים, אבל... בוא, תגיד לי מה אתה מדבר, אני איתך, אני זורם איתך. על הקורונה, על מה? על המצב? לא, על הקורונה, די, זה כבר חרוש, בואו נדבר תכלס. אני רוצה לדבר על נחל האסי. אוי, עכשיו דיברו על זה. מדהים. זה טוב שדיברו על זה. שדיברה על זה ברגע זה. צריך להעלות על זה מודעות ולדבר על זה כמה שיותר. אז תגיד גם אתה מבין, כי כבר דיברו, אבל יאללה, עוד מילה אחרונה. מילה אחת קטנה, ישוחרר האסי, כמו ששוחרר אברה מנגיסטו, כמו שתשוחרר הדמוקרטיה. אין שום סיבה שצדק ושוויון יעצרו בכניסה לקיבוץ ניר דוד. זה משאב שהוא ציבורי, הוא של כולם, זה מים. אמרה את זה גברת פה והסבירה, ואמרה, חבר'ה, אנחנו רוצים לשחות שם. נכון, אין שום סיבה שלא, ואפשר לעשות את זה בצורה תקנית וטובה, שלא ילחלחו את החצרות של הבתים של האנשים שגרים בקיבוץ ניר דוד, וזה עדיין יהיה בסדר גמור, ואפשר לעשות את זה. פשוט יש אנשים עם פריבילגיות שלא רוצים להתנתק מהפריבילגיות האלו, וזה מאוד מעצבן אותי. מדובר בנערי בני 18 שרוצים לשחות בתוך הנחל. זה מה שבוער בהם, שלא יעשו להיררכיית עוולות. וזה יפה שעשית את זה. שלא יעשו להיררכיית עוולות בשמאל, כי זה מה שהשמאל עושה, ואני מהשמאל ואני מבקר את זה, שאומרים בלפור יותר חשוב, לא. זה חשוב לנער בן 18, כמו שזה חשוב. כמו שהבלפור חשוב לגברת ב-30 שהיא עצמאית. בדיוק, נכון, זה מה שבוער בו. מה אתה אומר לגבי לבלפור הזה, להפגנות האלו? אני מגיע לשם עם חוצה של אברה מנגיסטו, שצריך כבר לעשות גם עם זה משהו, אסור לשכוח אותו. אבל אתה בא שם לדבר עצמו, לשנות את השלטון? זה בשני רבדים, שני קווים, למה אתה צוחק? לא, אני שואלת, למה, מה המטרה? לא להפיל שלטון. אני חושב שפשוט צריך שראש הממשלה יעמוד למשפט ופנה את הכיסא שלו. יש משפט, יש משפט מתחיל בינואר 2021. נכון, וזה לא יכול להתעכב עוד. אני גם לא עושה תמים, אני לא חושב ש... אם הוא יאשם בפלילים במשפט, אז לא תהיה שחיתות יותר בארץ. לא, אני שומע שאם הוא יעזוב, הקורונה תיעלם. זה מצחיק, לא שמעתי את זה עדיין. לא, אם לא יהיה, אז לא יהיה קורונה. עכשיו אנחנו צריכים, זה יהיה פה סוף סוף שקט. לא, אז לא, אני חושב. הבעיות הכלכליות הקשות הן בסך הכל עולמיות. אני רואה שיש מצב עולמי מאוד קשה בעולם. כן. ובאמת זה הרג את כולנו. ומכה קשה, חורבן גדול עולמי. נכון. וכל מי שהיה שם, אני חושב, גם אם היה לפיד ראש עולה עכשיו, גם הוא היה מתמודד עם בעיית קורונה קשה. בטוח, כלכלה הרבה יותר קשה. אני חושב שצריך לתת ליותר אנשים חלשים. מאשר 750 שקל לכולם. בהחלט. זה לא נכון, זה רק שומר את אי השוויון שנוצר בעקבות הקורונה. אוקיי. ואפשר לבדוק למי יש, מי נפגע יותר ומי נפגע פחות. אין שום סיבה שאנשים
שהם כאילו בעשירון העליון יקבלו 2,000 שקל כמשפחה, זה לא מזיז להם. וזה התחיל כמשהו מהשטח של אנשים שתורמים את הכסף שהם למקומות שבאמת צריכים, וצריכים שמישהו ייקח איזה אחריות ויעשה תוכנית כזאת של מי שצריך את הכסף באמת, לשם לנתב משאבים, בלי בירוקרטיה. הבירוקרטיה מונעת מאנשים מוחלשים לקבל את הכסף, זה מנגנון ששומע. אז צריך לעבוד על הבירוקרטיה, צריך לצאת הבירוקרטיה. לגמרי, לגמרי. אני יכול לעזור לציונים שלך כדי, כי זה מה שהם לא חשוב להם. אז בוא נחזור, אמרנו שנתת לביבי 9, על הסכם השלום. כן, לא על הקורונה, אל תדאג. אנחנו לא נפחית פה, אתה לא, אתה הולך בתל אביב, שלא יתפסו אותך ככה, ללכת אותך להפגנה. אז 9 לביבי, על השלום, על השלום, רק על השלום, רק על השלום. לא, יש עוד דברים, צריך להגיד. זה השלום, ועם המהירויות, ונתנו לגנץ 5. כן. נכון? על הטיפול בטרור. אני פשוט לא חושב שהוא פוליטיקאי טוב גם. טוב. זה כערה, זה כוכבית קצת בצד. סליחה, אבל פשוט אנשים הצביעו. כן, בסדר. אמרנו הכל. וישוחרר האסי. וישוחרר, אמרנו, בטח. חוזרים לפרסומות, אחרי זה אנחנו נעשה שקלול עם עוד אנשים שיצביעו, ואז בסוף נגיד לכם מה התוצאה הסופית, כמה קיבל כל אחד, ממש אוטוטו, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו ערוץ 20, אנחנו כאן בנחלת בנימין, במדרחוב בתל אביב, מחליפים מקום כדי לשאול את העם, משאל עם אמיתי, לא דרך פרשנים, לא דרך סוקרים, ממש מלב ולב, מה הם חושבים על כל נושא ונושא. הנושאים של היום, כפי כבר אמרנו, זה השלום, עם האמירויות, שביבי הפתיע אותנו, וממש אמר לנו, הנה, אוטוטו, יש טיסות ישירות לאבו דאבי, יש כן שלום רסמי עם מדינה מוסלמית, ואולי יהיו כאלה בהמשך, מה הציון לביבי בנושא הזה, והטרור שעדיין נמשך בעזה, משרד הביטחון, שר ביטחון בני גנץ, שהוא מנהל את המשבר הזה, ציון גם לו על הטרור, על ניהול המשבר בעזה, ועכשיו אני כבר עם חבר חדש שרוצה להצביע, כאן במשאל עם שלנו, מה שלומך? ברוך השם, הכל בסדר. אתה תזכיר את שם עוד פעם? רואי. רואי, נכון אמרת לי, מה שלומך? ברוך השם, הכל בסדר. מה אתה עושה בחיים, רואי? אני סניטר בבית חולים סורוקה. יפה, אז מה אתה עושה פה? באתי יום כיף עם האישה והילדים. מהדרום? כן. אז זה מה שאתה עושה בזה, באת לטייל. כן. משפחה, ילדים, גר בבאר שבע בטח. בבאר שבע. כל הכבוד. אז טוב, אתה עדיין מתל אביב, אני באתי לתל אביב לשאול את התל אביבים, עכשיו הגעתי לבאר שבע. כולנו באותו ארץ. ביבי הפתיע את כולנו פה באיזה הסכם שלום, לא באיזה, בהסכם שלום עם האמירויות, אז אותו טיסות דרך סעודיה לדאבו דאבי, ויש פה הסכם שלום רסמי. תני ציון בין 1 ל-10 על נושא השלום הזה. 10. 10, מפתיע, שמח. אני שמח, קודם כל שיש שלום במדינות אחרות. ברוך השם. ואני חושב שביבי רק מביא הישגים טובים למדינת ישראל. ותמיד הצבעתי בו, ואני אמשיך להצביע בו. ואתה לא נבהל מכל ההפגנות, ושרוצים, שמפריע ולא עושה. הפגנות יש, הפגנות תמיד יהיה. כמה שתטפל, זה ימשיך. אז אתה לא מתרגש מזה. אין מה להתרגש, אנחנו מדינה חזקה. ואני סומך על הביטחון של מדינת ישראל. ואתה אומר שהוא עושה עבודה טובה, אתה לא רואה פה את ההפגנות בבלפור כבעיה ולא... לא, אני לא אומר שהוא מושלם. נכון, יש ויש, אבל גם כשעושים הפגנות, צריך לדעת איך עושים הפגנות. זה זכותם להפגין, הם מראים את הכאב שלהם, שהם הולכים אחורה, כל הבעלים, שיש להם עסקים. אבל גם יש דרך, לא לנחות לו מתחת לבד ולהפריע לו בחיים האישיים. אתה מסכים איתי? אתה חושב שזה ככה? זה חלק מהעניין של להיות ראש ממשלה ודמוקרטיה, אתה יודע, זה זכות הדמוקרטיה להפגין ולהביע את דעתך. אבל יש דרך. אבל אני כן חושב לך שאם יש הפגנה שעם עברי מין והיא דוחה ללא כל דבר, ללא כל ספק, זה לא הייתי מאושר שזה קורה. אני גם לא מבין את זה. מה זה נותן שכאילו בא בן אדם ומתפשט? מה הוא רוצה להביע פה? הוא רוצה לזעזע אולי. זה לא יזעזע. לטלטל אותנו. לא, זה לא יזעזע. כן, אין ספק שיש משהו בחלק מההפגנה שיכול להיות קצת שהוא קצת יכול להיות לראות כדוחה בעברי המין שראיתי שם שהולכים ברחובות, אבל מעבר לזה, הזעקה, אני מקשיב לה, שומע אותה וכואב אותה. נכון, גם אני כואב אותם. שאתה רואה אנשים שהיו רגילים לעבוד ולהכניס הכנסות, כי כמו ההכנסות ככה גם ההוצאות, ושהם הולכים אחורה ואין מי שיעזור להם, זה בעיה. הם צריכים להביא אוכל לבית, לילדים, לאישה, יורד להם דברים כל חודש, ואין להם איפה לשלם. הם הולכים אחורה, נכנסים למינוסים גדולים, שהם לא היו רגילים לחיות את החיים האלה, ואין, הם זועקים כי אין להם מי שיעזור להם. אבל גם שעוזרים, הם צריכים לדעת שאי אפשר לעזות ברמה שהם היו רגילים להכניס. אז בה הם עוזרים להם חלקית. לפחות גם זה טוב, אני חושב.
עושים השתדלות. השתדלות, כן, השתדלות. טוב, אז צריך עוד קצת יותר, אבל השתדלות מה שעכשיו היא גם בסדר. לאחד ולא לפרד. להגיד גם תודה, אתה אומר לפעמים. אז עשר לביבי על השלום, בוא נדבר על הטרור בעזה, יש בלונים, משנים, עדיין המצב שלנו שקט. תן לי בני גנץ, שר ביטחון, ציון בין 1-10, על ניהול המשבר הביטחוני שלנו. תראה, כרגע המדינה היא גם בהפגנות, גם במלחמה, אתה כבר לא יודע איפה הם שמים את הראש שלהם, אז ככה שאתה שוקח מזה, הולך לזה, כבר אתה לא יודע איפה לשים את הראש, נכון? אז מה בכל זאת? אני חושב שצריך כבר להפסיק עם כל הדברים האלה. הם לא יכולים לעשות מה שהם רוצים. לפי דעתי הם עושים מה שהם רוצים, ואנחנו נכנעים להם. כל פעם שרוצים לעשות הפסקה, זה הפסקה. מתי שרוצים להמשיך, אז ממשיכים. אז לא צריך להיות ככה, צריך להיות ביטחון למדינת ישראל. הביטחון, אתה יודע איך מגיע? שהם ידעו שהם לא זורקים את זה. ברקע שהם זורקים את זה, אין ביטחון. אז לפי שאתה אומר, אני לא מבסוט, לא מבסוט מהניהול הזה. ממש לא, אני הייתי מצפה ליותר. לא לחכות שהם יזרקו כדי לעשות משהו. לתת הרתעה שלא יעשו את זה מלכתחיל. לא חשבו לעשות את זה בכלל. אז תני ציון לבני גנץ, כי הוא שר הביטחון כרגע? חמש, אני לא חושב שהוא בכלל יכול להיות שר הביטחון. למה? כי יש את אנשים שיותר ראויים לזה. הוא נלחם להיות ראש ממשלה. הוא לא הצליח, אז שיפנה את המקום שלו. אוקיי, אז חמש לבני גנץ ועשר ליבי על השלום. הגדרת ונימקת ואמרת יפה. מה אני יכול לך? שתמשיך להצליח, שתמשיך לקחת חולים, להפוך את החולים לבריאים, זה הכי חשוב. ושאלוהים ישמור לנו על החיילים שלנו בריאים ושלמים. אמן. שיחזרו הביתה. אמן. ושכל העושר בעולם ישכון בהם. אמן ואמן, אמן. כל הכבוד לך, תמשיך לעשות עבודת קודש. תודה רבה. יש לך עבודה שאתה גם משפיע וגם מרוויח. זה מרוויח פעמיים. בסופו של דבר עולים למעלה עם מצוות מעשים טובים. אתה אוסף מצוות אתה. בוא ניתן לך. כל הכבוד לך, יקרים מעומק הלב. ואנחנו מודים לך, ואנחנו קודם לך רק טוב וטוב והצלחה. תודה שלרחל ולכל הדגיסים והחלות והחמות וכולי. בואו, בואו, יישבו איתנו. הנה, מגיעה עוד אחרונה, חביבה חמודה מאוד. תודה שבאת לנו. הנה, אפשר. אחרי זה תמונה, נעשה גם תמונה. כאלה, נעשה הרבה תמונות. בואי מהר, תבואי עם זה בסלפי תוך כדי שאני מדבר איתה. בבקשה, הנה המיקרופון שלך. הנה, חיוך יפה. איזה יופי, איזה סלפי יפה. עשינו עם רחל. בבקשה, תחזיקי. שמך בישראל? אורנה. אורנה, מה שלומך? את בתל אביבית? לא. איפה את גרה? בצפון. בשמשית. אני פה, הייתי שם, ודאי שהייתי שם. מקום מקסים. אני דרך אגב רוצה להגיד לך שאני בא, אני תל אביב, באתי לראיין את התל אביבים, וכל מי שמסתובב פה זה רק אנשים מחוץ לתל אביב. זה פלא פלאים. אני חיפשתי תל אביבים היום. טוב, שמשית זה גם טוב, אבל את בחרת גם בתל אביב, אז את תל אביבית לרגע זה לפחות. הבת שלי תל אביבית. מה את עושה בחיים? מה משמעות? אני יועצת ארגונית. יפ קצת, אבל בסדר, אני לא מתלוננת. יפה. כן. אנחנו כרגע הופתענו, אנחנו מדברים פה על שני נושאים, אחד על השלום, שהופתענו אליו, אפילו אני הופתעתי לשמוע שיש הסכם, עוד אותו שלום עם ממירויות, עם אבו דאבי, כיסות ישירות, כרטיסים ישירות דרך סעודיה, ועוד כמה חודשים נוכל לטוס לשם, ויש שלום רסמי, מדינה מוסלמית, ובכל זאת עשה הד בכל הצד באיראן, והפלסטינאים, ויש פה איזה משהו שהדהד פה לכולם, וביבי צריך לבד ציון בין 1-10 בנושא הזה. אולי תני לו ציון לדעתך, מה הציון על הנושא של השלום שאת נותנת לו היום, על ההסכם הזה? ציון על ההפתעה, 10. לא על ההפתעה, על עצם הדבר. כן, על עצם הדבר, לא יודעת, אני ביקשתי, כאילו שאלתי אם זה פוליטיקה, אמרתי לא בא לי. לא, זו פוליטיקה, עצם השלום. כן, ביבי זה פוליטיקה. יש שלום. קשה לי להגיד דברים טובים על ביבי, גם בהקשר הזה, אני מצטערת. לא, באמת קשה לי. אבל השלום הוא טוב. השלום תמיד טוב, אבל העיתוי פה, כאילו, תמיד טוב, אבל... מה, צריך זה עוד כמה שבועות? לא, לא. לחכות עם שנתיים? נראה טוב לטראמפ וטוב לביבי לבחירות. אם גם זה טוב לנו, מה אכפת לנו? האמת היא... לא רע. מה, את סבלת שגם טראמפ נהנה מזה? שגם הוא יהנה, מה אכפת לנו? הקרן שלנו יכולה לטוס לאבו דאבי? יש שלום רסמי, למה צריך ל... אני הייתי מעדיפה שתשאל אותי על מה קורה איתי בימים האלה. אז אני צריך לשאול אותך, אז נגיע לזה, אני מבטיח. אבו דאבי זה עוד רחוק, זה יופי, טוב לדעת שיש עוד מדינה שרוצה לעשות איתנו שלום. אז בנושא הזה איזה ציון? מאוד שמחה, 8. 8, בסדר, אם אני חייבת. תכף אנחנו נחזור לביבי, לא נוותר. יש לנו גם את הסיפור בטרור, יש לנו פה מצב טרורי, יש משבר טרור כבר הרבה זמן עם הבלונים מעזה, לא מתמודדים את זה לגמרי בצורה מושלמת, כמו שאת מבינה, שדות נשרפים, גם מישהו נפצע לפני כמה זמן בסדרות, ובני גנץ הוא שר הביטחון, הוא צריך לנהל את המשבר הזה, איזה ציון נותנת לו בין 1-10? וואי, אני לא אוהבת השאלה, סליחה. למה? ויש משהו... מה זה סקר פופולריות של מרצים בטכניון, כאילו... לא, אנחנו רוצים לראות מה המצב בטרור. או מה עם מידת שביעות רצון מהשירות שלי כיועצת ארגונית. לא, זה לא. לא, אתה מבין, זה בדיוק... לא, זה... מצב ביטחוני תורד... אני חושבת שהציון שמקבלים, הוא צריך להגיע לבחירות.
ושתוסבי סדרות, או שהם מאוד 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 נפגעים מהמצב, באמת, ולאורך זמן, שהוא מאוד לא טוב, כבר 20 שנה. או, אמרת. אוקיי, אז אני הייתי רוצה מאוד לדעת, כאילו, מה יקרה בבחירות הבאות, שאם הולכים לבחירות הבאות, אתה שואל אותי לתת ציון לביבי, אז קשה לי לא לתת ציון בהקשר הזה, שהוא הולך לבחירות הבאות. אז זה הולך לשם. כן, הולכים? זה הולך לשם. כן, זה הולך לשם. ואתה שמעה בזה רק את ביבי. לא, אני שואל, אני לא יודע, אני לא נותן את דעתי, אני רק שואל אותך. הבחור, כחול לבן, ההוא הגבוה. החמוד. כן. כן. סוג של יפנה עורף למפלגה שלו בשביל לעשות לטובת הכלל. היו הבטחות שאף אחד לא האמין להם. הוא לא יגע בנו. כן. וזה מתאמת, אוקיי? זה נראה שזה בדרך. שלא יהיו חילופים, שלא יהיה כל מה שהובטח. והעמידה של האמון יורדת בהתאם. אבל שוב אני מעדיפה שתשאל אותי על מה מטריד אותי הכי מה היום. מה מטריד אותך הכי הרבה? זהו. אז הבת שלי מתחתנת. נו, נפלא, זה בשורות טובות. בשורות מצוינות. אבל מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. אני חושבת שהזוגות הצעירים... אפשר להתחתן. אין לומות. מה שאי אפשר להתחתן, אבל... עושה רושם שקצת הזניחו אותם, שלא כל כך חושבים עליהם. אני חושבת שהם היחידים שלא יצאו להפגין. אבל זה מצבים שאין איפה להתחתן. בדיוק. זה לא רק שאין איפה להתחתן, אני חושבת ש... אין להם עתיד כרגע מסודר, יש בלגן, יש איזה... שהעתיד לא ודאי לכולם, אבל לזוגות צעירים... זה קצת עולמי, לא? המצב הזה. כן, אבל אני חושבת שאפשר היה לשחרר יותר, כי אנשים מחפשים פרצות, ואם אסור במסעדה, ואם אסור פה, ואם אסור שם, ואפשר ביער, ואף אחד לא יודע אם אני אעשה ביער, מה, כמה אנשים יגיעו, וצריך להיות יותר עם הזוגות הצעירים, ולחשוב על טובתם. ולשחרר את העניין, כמו שחרור במסעדות, גם... כי להבדיל, זה שמחה, ושמחה היא טובה לבריאות. אני מסכים, בזה אנחנו מסכים לגמרי, בואו נשחרר קצת שיהיו הרבה חתונות, וזה חשוב, ויהיה טוב, אבל תני לי ציון לגנץ. ציון לגנץ ונסגור. קדימה. לגנץ? בין אחד לעשר, נו, מה יכול להיות? עשר. עשר לגנץ, יפה. עשר לגנץ, וכמה אמרת לביבי? שכחתי. אני מורידה, תיזהר. לא, תגידי, מה אמרת מקודם? לא, אמרת, מה אמרת? אני אמרתי שמונה. שמונה לביבי, שמונה לביבי ועשר לגנץ על הביטחון, שמונה לביבי על השלום, ואנחנו צריכים עכשיו לעשות שקלול, כי את היית האחרונה. אני הייתי רוצה לתת לביבי ציון על השלום בינינו. זה בשבוע הבא. בינינו. כמה? זה יותר חשוב. יגיע גם זה? לא, זה לא יגיע. ההרגשה היא שהוא משסה אותנו אחד בשני. אשכנזים, מזרחים, מה שזה לא יהיה. כן, כן. השד הדתי, השם עצמו לא גבוה. לא, לא, ממש לא. זה נכשל. זה לא עובר. אני מעביר את זה הלאה. אני מבינה שאתה רוצה לסיים איתי. לא, אבל אני לא מבינה. לא, אני מקבל את זה ואני מעביר את זה הלאה. יאללה. אבל אני חייב לעשות שקלול, אני מודה לך מעמק, היית מקסימה. אנחנו נותן לכם שקלול עוד מעברון קצר, והתשובות מגיעות עם תוצאה סופית, מה קיבל כל אחד. אל תלכו לשום מקום, זה מגיע עכשיו. אתם איתנו עכשיו והגענו לרגע הגדול, השקלול הסופי, הציון הסופי, שהעם פה כאן בתל אביב, נחלת בימין בתל אביב, נתן לביבי, ראש הממשלה, על הסכם השלום, והציון שנתן לבני גנץ על ניהול המשבר, משבר הטרור בעזה. נתחיל עם ראש הממשלה, בין 1 ל-10, ראש הממשלה מקבל על הסכם השלום עם אבו דאבי, עם האמירויות, כאן בתל אביב, ציון של 8. 8 קיבל ביבי בין 1 ל-10, 8 זה הציון של ביבי נתניהו, ראש הממשלה, על הסכם השלום עם האמירויות, עם אבו דאבי, הטיסות הישירות שיהיו בקרוב, והנה 8, העם בסך הכל די מחייך. לגבי שר הביטחון בני גנץ, בניהול המשבר הטרור בעזה ובעל עוני התבערה, בני גנץ מקבל 6! 6 נקודות לבני גנץ, עלינו למשבר, כאן בתל אביב, זהו, 8 לביבי, 6 לגן, תוצאה סופית בשיקול סופי. אנחנו עוזרים לכם שהייתי איתנו היום. אנחנו נקבל גם מחר ב-6 בערב, לא תוכלו שום מקום, במקום חדש, שאלות חדשות, נושאים חדשים, כי בטח אז כבר עד מחר. יהיו עוד הרבה דברים חדשים בחיינו, אנחנו שמחים שהייתי איתנו, נתראה מחר ב-6. נתראות, ביי ביי.